אחת הטעויות הנפוצות ביותר בעולם המכירות זה לנסות לשכנע לקוח שאמר לי זה הרגע לא, ולהחליף את התשובה שלו לכן. זה בדרך כלל פחות קורה. מה כן קורה? אם הלקוח אמר לא, אנחנו נחפש בשיטת ההסכמות להפוך את הלא לכן. לדוגמה, לקוח שאמר לי בשיחת המכירה שהוא לא רוצה לקנות את המוצר שלי בגלל שהמחיר שלי יקר מדי לטעמו. לנסות לשכנע את הלקוח שהמחיר שלי אטרקטיבי כמענה למה שהוא אמר, כנראה שלא יוביל לשיחת המכירה. מה כן יוכל להוביל לשם? לייצר חוויות של כן קטנות. לדוגמה, אם הלקוח אמר שהמחיר שאני הצעתי לו יקר מדי עבורו, אז לבוא ולומר לו משפטים כמו, אוקיי, אני מבין שאתה מקפיד על המחיר בתהליך קבלת ההחלטות שלך. כן. ואני מבין ממך, אדוני, שברגע שקונים מוצר פעם אחת, הוא צריך לשמש אותנו לכמה שנים. כן. ואני מבין שאם כבר יש לי את המוצר הזה לכמה שנים, אז שישמש אותי בצורה כזו שתתאים לצרכים ולשימושים שלי. כן. אז בטח תסכים איתי שביחס למחיר שהצעתי לך, זה המוצר שאתה צריך וזה יהיה המוצר שהכי ישתלם לך. אהבתם? נסו גם אתם לייצר כן קטן לפני שאתם מייצרים כן גדול עם לקוח. שיהיה בהצלחה.